שלום חן, מה שלומך היום? לא טוב, האמת? לא משהו. רציתי לחשוב על כמה סיבות אישיות ולא משהו סיבה. העבודה לא משהו, אבל לא רק בקשרים. במיוחד בקשרים רומנטיים. תקשיב, המצב לא משתפר תוך ימים. אם אתה לא אוהב את העבודה שלך, תתפטר ממני ותחפש אחרת. ובקשר לקשרים, תעזר באבא שלך. עזר באידיוט הזה? תדבר שטויות. אני יודע שאתה מקנא בו כי הוא טוב ממך בדברים אחרים. אבל גם אתה טוב ממך בדברים מסוימים. אבל זה קשה לי. אני יודע שזה קשה, אבל אני מאמין שאתה יכול להתמודד עם זה. באמת? אתה חושב? כן. מה אתה? אתה יכול לדבר? כן. תסלח לי לרגע. בוודאי. אמא, מה את עושה פה? באתי להזכיר לך לקחת את הכדורים שלך. אמא, אני עכשיו מטופל, זה לא הזמן. באמת? אני לא רואה פה אף אחד. אני פה. את לא רואה? אדון חן פרנפלד, אל תצעק עליי. בכל מקרה, קח את הכדורים שלך. מטופל, הוא אומר לי. אבל המטופל היחיד שיש לו זו עצמו. טוב, אולי היחיד שהשתגע בעבודה שלו. אני ממש מצטער על ההפרעה הזאת. אני מתנצל